למה הם מתגייסים? טוב, אתם יודעים את התשובה. הם מתגייסים כיוון שרובם המכריע בשמאל, והם רוצים את ניסחון השמאל בראשות ברק, זה ברור. אבל למה הם מתגייסים כל כך הרבה הפעם? הרי זה עובר את כל הגבולות, זה עובר גם את 96. ואני אגיד לכם למה הם מתגייסים עכשיו. הם מתגייסים מסיבה אחת. הם מפחדים. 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 וממה הם מפחדים? נכון. וממה הם מפחדים? הם בחשש היום ונורא.